אני נסעתי, וזאת הגבעה שאנחנו צריכים להגיע אליה, אני נסעתי ועמדתי פה 800 מטר, ומצאתי את 7 טנקים שלי, ועוד איזה 7 טנקים, אני מחליט שאני מסתער קדימה. עכשיו אני נעמד באמצע 12 טנקים שם, מנפנף עם הדגלים, עומד בחוץ ומראה לכולם שאני פה, ואומר בקשר להתחיל לנוע, ואני יודע שעכשיו על שניות הכל הולך. ואני מתחיל לתת פקודות כמו שכתוב בספר. אף אחד לא זז. אני נותן פקודות ואני מתחיל לנוע ואני מוצא את עצמי די לבד. ואז אני מבין שיכול להיות שלא שומעים אותי בקשר. שחלקית נכון. אז אני מעביר את כולם לתדר האישי שלי, דבר שלא מקובל בכלל. מג"ד לא מדבר עם כל הטנקים. ואז ממשיך לתת פקודות. ואני מתקדם איתי עוד טנק אחד ועוד זה, אבל אני רואה, אנחנו פה בערך 12 טנקים. וכל הזמן אני מסתכל, 800 בחזית, וכל פעם עולים 2-3 טנקים על הגבעה, סורים ונעמדים, אנחנו פוגעים בהם, גם הם מבולבלים, לא יודעים איפה הם נמצאים. ואז אני משתמש בנשק האחרון שלי, מה שנקרא, ואני מדבר אל הלוחמים שלי ואומר, תסתכלו על הסורים, תראו איזה לוחמים טובים הם, תראו איזה מוטיבציה. באתי שאגה בקט, מה קרה לנו? אנחנו יהודים, אנחנו ישראלים, אנחנו הרבה יותר טובים מהם. מה אני מזהה בגדוד שלי? פחדנים, תתחילו לנוע. מי שרוצה שיצטרף, והתחלתי לנוע והצטרף עוד טנק ועוד טנק ועוד טנק. ואני מתפלל אלוהים, תן לי להגיע לפה, כי ברגע שאני תופס אותם למטה, אנחנו משמידים אותם. הגענו. היה שם קרב קשה מאוד. נתתי פקודה לראות רק על טנקים שבתנועה. כי קשה להבחין בטנקים שנפגעו יומיים קודם וכן הלאה. העמק היה שחור, כל כך הרבה טנקים שיש שם. וגם אני עזבתי את הגדוד באותו רגע, אמרתי, תפסתי לי עמדה הכי קדמית, והשמעתי, אני מניח, בין 20-25 טנקים. וראיתי, עוד פגז, עוד פגז. עכשיו, כל פגז היה בפנים, זה לא טווחים כאלה שבדרך כלל אנחנו פוגעים בפגז שלישי או פגז רביעי וזה. זהו, אני זוכר את עצמי יושב שם אחרי הקרב הזה. ואני לא יודע מי נהרג, מי חי, מי זה, ואני ככה צריך להיות ספון בתוך עצמי, כי אני צריך, אני כולי עדיין מרוכז בכל הטראומה הזו. ואני אומר, אולי נספור את הטנקים כמה יש. כי צחקנו לפני המלחמה על כל טנק שנשמיד, הרגה שמפניה. לא יכולתי. זה בלתי ספיר כזה. אחרי המלחמה אמרו לי שהיו שם רק טנקים. היו הרבה כלים אחרים, רק טנקים, למעלה מ-250 טנקים. מלחמת יום הכיפורים היא מלחמת בריאות לעם היהודי. וזה קשה לומר, אני איבדתי אח, ואשתי איבדה את האח השני שלה, ומרבית חבריי נהרגו, ואני די לבד. היא בריאות כי היא החזירה אותנו לשפיות. כל אותם דפוסי התנהגות שהיו לפני מלחמת יום הכיפורים השתנו, גם בחיים האזרחיים השתנו, וגם בצבא השתנה. נדמה לי שצריך לראות את זה בראייה הזו. ונדמה לי שאנחנו חיים כולנו, וגם אני, בצילה של המלחמה הזו, עדיין עם לחי אדומה, מאותה סטירת לחי שקיבלנו, ואם נזכור שהלחי עדיין אדומה, נדע לשמור על עצמנו.